יישר כוח. איפה הוא נעלם? דווקא נתתי אישור על המזמור הזה לפני יום הכיפורים, אבל מה שאמרתי, לא מה שהוא אמר, לא אמרתי. איך הוא מעז לדעת? טוב, סימן שיש מיליון פנים לתורה. כשם שמיליון פנים יביא גם פה מיליון אורות. האם טוב? האם לכתחילה טוב לשים טבעת נישואים במקומות מעורבים כמו אוניברסיטה, צבא ועוד? כן, זה היום טוב שידעו שאתה נשוי ובנות לא יתחילו איתך. אמנם, רגע, עוד לא גמרתי. אמנם על פי רוב לא נהגו ללכת עם טבעת נישואים. אבל זה לא חוקות הגויים. ויש מקומות שכן הלכו עם טבעת נישואים. בגרמניה הלכו עם טבעת נישואים. אין בזה חוקות הגויים. חוקות הגויים יש שלושה גדרים. תוספות אומר, עבודה זרה, נפיול, לא זוכר, צרח עבודה זרה, קשור איך שהוא עבודה זרה, לא. או שטויות במיץ, זה לא שטויות במיץ. אדם הולך עם טבעת, הוא רוצה להיות יפה. עיין, משנה שבת, טבעת שיש עליה חותם, טבעת שאין עליה חותם. ופה במיוחד שלך עם טבעת לא כדי לומר שהוא יפה, אלא כדי להודיע, אני נשוי. במעריק הוא מביא עוד גדר, שזה לא שחץ וגאווה. לעשות רושם, תראו איך אני יפה. אם הוא הולך עם טבעת, 18 טבעות עם 14 יהלומים, אני לא מתאבד נזינגי, הנזיר זכרונו לברכה, כשהוא למד באוניברסיטה, הוא שם על השולחן שלו תמונה של ארוסתו. כדי שלא יבלבלו לו במוח, או כדי שהמוח שלו יתבלבל. לכן, אפשר להחליט עם טבעת, וזה משדר מרחק שלא יטרידו. כן, מה הוא רוצה לומר? איפה טבעת שלו? בלי להצטרך לחידוש הזה, זקן, פאות, כיפה גדולה, בעיקר להקפיל ללכות צניות. זקן, פאות, פאה גדולה. בעיקר להקפיל ללכות צניות, ואז אף אחד לא מתעסק איתך. אני לא בטוח, אבל יכול להיות. אבל כל אחד יבחר מה שהוא רוצה. יכול להיות בחורה יראת שמיים. היא רואה בחור עם זקן, פאות וכיפה גדולה, רוצה להתרתן איתו. כל הכבוד לה, אבל הוא כבר נשוי, כן? היום יש כאלה, יש הרבה כאלה שמביאים את זה לחופה. שמה הם? שמביאים את זה לחופה. מביאים לחופה. שגם דבר של הגבר, זה לא פחות הגבר? לא הבנתי אף מילה, עוד פעם. יש כאלה שגם מביאים את הטבעת... שגם? שמביאים את הטבעת השנייה של הגבר גם לחופה. מה זה הטבעת השנייה של הגבר? ומה עושים איתה בחופה? יש כזה, לא יודע, מעמד, יש שתי תבות. לא צריך להמציא שטויות. הרי יש אצל הרפורמים שגם האישה נותנת טבעת לבעל, כי צריך שוויון. אז הרב משה פיינשטיין דן בזה. שמה? זה מפקיע את הקידושין של הבעל, כי בזה הם מגלים שבשבילם הטבעת זה סתם איזה טקס ולא דבר מן השמיים, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. אבל בסוף הוא מקל בזה.
אז אם הכלה רוצה לתת טבעת, שתיתן אחר כך. יש הרבה זמן, אחרי החופה, מתי שרוצה. אותו דבר פה. הם מביאים שתי טבעות, וצריך רק טבעת אחת. הוא משדר בזה שהוא לא רואה בטבעת, מתן הטבעת, איזה דבר שהיא קדושה, אלא איזה מין טקס יפה. אבל גם הרב פיינשטיין יקל בזה. אבל איך התחיל? אבל אני לא לעשות את זה. למה לעשות חידושים ושינויים וזה, ופטנטים? אגב, כשהרפורמים נותנים את הטבעת, האישה אומרת לבעל, אני לדודי ודודי לי. אמרו הרבנים האורתודוקסים, אך כשהוא נותן לגט, היא צריכה לומר לו, ברח דודי. כי צריך שוויון. עכשיו אנשים, החופה זה הדבר הכי משמח שיש בעולם. למה מוסיפים דברים? וקונסים ושתיקים. ומנגנים כל הזמן. ואם לא מנגנים, זה לא משמח. רב אברום שפירא, כשהיו מתחילים לנגן, היה סימן שיפסיקו. בזה יש בעיות, הלכתיות, הפסק וכו'. מי צריך כל זה? ולא, לא מה. אחד אמר, הוא בא לחתונה, הורידו את החתן ואת הכלה מן התקרה, בתוך איזה כלוב וזה. אבל זה נתקע. אז חיכו, חיכו, בינתיים. רעבים, התיישבו לאכול, והם תלויים באוויר. ואחד אמר לי, הוא בא לחתונה, עשו על יד אגם יפה, בית מלון אגם, והרב אמר ככה, החתן ככה, התחילו להתווכח, העלו את הטונים אחד על השני, לדחיפות אחד השני, והחתן דחף את הרב לאגם. וכולם איזה מחאו כפיים. אחר כך בא הרב אמיתי, זה לא היה רב, שהיה שחקן, שהוא שילם וכזה. וזה נשים. משוגעים. וגם הוסיפו עוד משהו, לשיר איזה פיוט. מה? בשביל מה כל זה? גם מה ששרים עם אשכחר, זה חידוש. זה לא כתוב בשום מקום. כתוב לשבור. בסדר. לומר, זה לא כתוב. בסדר, לומר. אבל מה זה שרים? הרי זה דבר עצוב, מה זה שר פה לשיר? טוב, אבל כבר התרגלו, לא זוכר מי תיגן את זה. או לרב נריה, בסדר, בסדר. אומרים, חידוש א', שוברים, חידוש ב', מוסיפים, בסוף יעשו את הכל חוץ מעריית מקודשת. אז לא, לא למציא חידושים. אבל טבעת, לא רוצה ללכת עם טבעת. לא כל אחד חייב ללכת עם זקן ועם פאות ועם כיפה גדולה. הוא הולך איך שהוא רוצה. כן. איפה הזקן שלך? איפה הפאות שלך? איפה הכיפה הגדולה שלך? אני מדבר בשביל אחרים, יש לו לב טוב, כן? מה עם בעיה שלא ילבש? לא ילבש, אבל טבעת, יש במשנה שבת. טבעת איש, טבעת אישה. טבעת איש שיש לה חותם, טבעת אישה שאין לה חותם. ובכל זאת, אם האיש יוצא, אם האישה יוצאת עם טבעת חותם, והאיש עם טבעת לא חותם, לכאורה היה צריך להיות פטור, כי זה לא כדרכם, אבל לפעמים כן, לפעמים האישה, הבעל אומר לאשתו, תביא, תקרא את הטבעת, את חותם, תשים משם במשרד, אז לא לאבד, היא שמה לאצבע, פה גם האישה. ולא אמרו שזה לא ילבש. יש טבעת איש, טבעת אישה. כן, הוא רוצה להתחתן. מה? מה שהרב אומר על הסופות של דברים בקופה. האם מסיפים דברים שהם כן הרוח של חכם? מנגינה עצובה למילים עצובות שהם דברים שמחים ודברים שמחים. החתונה היא ארוכה מאוד. תנגן מה שאתה רוצה, תשאיר מה שאתה רוצה. אל תכניס דברים לתוך החופה. ושכחתי, יש גם אומרים דברי תורה בתוך החופה. זה לא שיעור.
וגם אף אחד לא מקשיב. אנשים עומדים, תרחת לציבורה. ויש אומרים דברי תורה בין ברכה לברכה. ויש שבאים המברך ואשתו. הוא מברך ואומר את דברי תורה. אתם מוכנים להפסיק? כי רוצים אחר כך, תעשו ארוכה, תעשו מה שאתם רוצים. כל זה לא טוב. חתונה, מה שקבעו, קבעו. אני לא יודע אם בגלל שאנשים שמים אם יש כאחר, פתאום בוכים על חורבן בית המקדש. לא, לא ראיתי. אלא שוברים. גם אנשים לא יודעים למה שוברים כוס. שוברים כוס, מה זה טוב? זה לא מה זה טוב. זה עצוב. הרב שמו קרלי בך אמר, אם אחרי הניסוי אשתך שוברת כוס, אז תגיד לה מזל טוב, ולא לכעוס. זה טוב, זה מדרגה. כן. לתת שיעור. יש אנשים חילונים, הם באמת לא יודעים. תיתן להם שיעור לפני זה. מה הבעיה? לא, הרב נפגש איתם. הם נרשמים, איזה... הקהל יודע מה אתה רוצה מהקהל. הוא הלך אלף חתונות. יום אחד, סיום. בא זוג, כשהייתי בקיבוץ, אתה יכול לערוך לנו חופה בקידושין? אמרתי, אני לא עורך חופה בקידושין. אני רק עורך בשביל הקיבוץ. אמרו לי, תערוך להם. היא אלמנה ממלחמת יום הכיפורים. וזה הניסויים השניים שלה. ובניסויים הראשונים, תחת קיבוץ השומר הצעיר, תחת החופה, הרב אמר, תשלמו לי כסף. אז האבא של הכלה כעס ואמר, אני מבטל את החופה. האבא לחתן פייס אותו טוב טוב. היא לא רוצה חופה בקידושין. אשר אמרו לה, את לא יכולה לחיות בלי נישואים, בלה בלה בלה. היא אמרה, טוב, בתנאי שזה רב קיבוצניק, קיבוצניק לא רודף כסף. בסדר, עשה להם. אמרתי לה, את רוצה ללמוד, את רוצה ללמוד ואתם על חופה בקידושין? גם כתבתי שר הדתות. זה שערוריה, זה חילול השם. אמרה, תשלחתי את השמות ונטפל. דיברתי אותה אליי. לא רוצה שילכו לזזל. את רוצה ללמוד על חופה בקידושין? לא צריך, למדתי. אצל מי? אני בתנועה אנטי-דתית של שולמית אלוני למדתי. אמרת, בכל זאת את רוצה ללמוד? איך אנחנו? אסדר לך עם אישה. טוב. למדה איתה הרבה זמן. ואחרי החופה או לפני כן, הביאה לקיבוץ מתנה עציץ, עצום, ששווה יותר מכל הכסף. ברוך השם. גמרתי בסיפור טוב. טוב. נו, זה מה שהוא הציע. אבל אי אפשר להטריח תרחה לציבור. עכשיו הקהל מבין מה הפירוש המילים אם אשכחך ירושלים. צריך להסביר לו מה הוא אנגלי הקהל. לא להחשיב שכולם וזה יהיה עמי ארץ גמורים. ואם הם ארץ גמורים, יכול להיות, תסביר לפני כן. כך עושים בארגון צוהר. עושים חופה לחיונים, יושבים לפני כן. ומסבירים להם מה זה טבעת, מה זה הרי את מקודשת, מה זה שבע ברכות. יפה מאוד, אבל באמצע החופה עכשיו זה שיעור כלולי ואיון, מה אומר? טוב, זה תרחת לציבור. שכחתי. גם בלוויות התחילו. שערים בלוויות. כי אם משה מת, הוא היה בד ארץ ישראל, שערים... שיר הפלמח ודברים כאלה. וגם מנגנים. שרים ומנגנים. מטורפים. אבל זה לוויה, זה עצוב. וגם מה עוד עושים?
נשים אומרות דברי תורה. אבל לא רוצה להסתכל על נשים. אבל היא רוצה לומר. הרבנית לוי, אלמנתו של הרב נחמיה לוי, אמרו, לוחצים עליי שאני אדבר. אל תדברי. קריניה, תכתבי מה שאת רוצה לומר, ותבקשי ממישהו לקריא. היא עשה את זה, אמרה, היה הרבה הרבה יותר טוב. מה זה צריך להיות? כן. אז כשאתם תמותו, אחרי 140, כי הרפואה מתקדמת, אז זה כבר... נשים מקוננות זה משהו אחר. להביא, איך כתוב המציאה? להביא חלילים לקלה ולמת. זה לא מה שאנחנו מנגנים. הם ניגנו כזה עצוב, שובר את הלב. אנחנו לא יודעים בדיוק איך זה. אבל אדם שר שירים יפים. מה עכשיו זה קונצרט? זה לא קשור חלי חלי. המקוננות האלה הם ניגנו בצורה שוברת לב. אנחנו לא יודעים בדיוק מה הם עשו. זה גם יכול להשתנות מדור לדור. אחד זה שובר לו את הלב, השני הוא משתמם את זה. טוב, עד כאן מסכת החידושים.